ברוכים הבאים לזינדר באומיגל 3, והפעם חברים לא אני מחפש אהבה באומיגל. היום שרה תחפש אהבה והחוקים הם פשוטים. שעה שלמה בשרה תעלה לצ'אט עם כמה שיותר אנשים במטרה להשיג כמה שיותר מספרי טלפון של כמה שיותר בנים לטעמה, כאשר בתום השעה היא תבחר אחד מהם ותזמין אותו לצאת איתה לדייט. יירשמו לערוץ, אפילו את הפעמות ואולייק לסרטון הזה, ותגיבו בתגובות שסיימתם. ולוג זינדר באומיגל לשרה, מתחילים. אז מה קורה חברים? ברוכים הבאים לערוץ היוטיוב שלי, וקודם כל ולפני הכל אני רוצה לשאול אתכם שאלה אחת פשוטה, שרה. רוצים לבוא לישון אצלי? לא, השאלה היום זה האם את רוצה למצוא אהבה. או וואו. את הולכת להיות אחריו בצ'אט לייב. אוקיי. במשך שעה, 60 דקות רצופות, ולראות כמה שיותר אנשים, יש שם המון בנים, אני מאמין שתמצאי אהבה די בקלות, כי את נורא נורא יפה. אבל המטרה זה באמת למצוא מישהו שאת מתחברת אליו, כי אנחנו רוצים בסוף, בתכלס, לצלם גם ולוג של דייט איתו. אני קצת בלחץ. וזהו, אפשר להתחיל? כן, אני בלחץ. יאללה חברים, אז בואו נמצא אהבה לשרה. בואו מינגל! יוצאים לי כמו... את מוכנה שרה? בואי לאמצע, בואי לאמצע, אני יוצא מהפריים. אני נראה טוב. את נראית מעולה, מאמי. שלום. שרה! איזה יקרת? תקשיבי, אני שרופה עלייך. תקשיבי, אימא לדחת. רגע, חכי. אימא לדחת, תקשיבי. אמרת שאת בקטע של... השתלטה לי על האחדור, שמתם לב? שכבר אני לא עושה נקסט, היא הבינה את הקונספט. אני מכירה אותך, יש מה בנים גם בנות עם בנזיני, באים עושים לב! אני? מבנזיני? מה פתאום? שרה, את פשוט כבר עזות עם הוולוגים. לא אכפת להם ממך, אכפת להם ממני. זה לא ולוג שלי, היום שרה מחפשת אהבה באומיגל, אני לא יכול להיות בוולוג. אבל אתם לא... מה זה? שלום. הכל שלום קטנים. אומייגאד, ברציני, נדר נדר. אני נדר נדרים. חברים, ביי. טוב, שרוש, חיים שלי, את כאן במטרה. המטרה שלך זה למצוא אהבה. אבל הכל רק ילדים קטנים. בסדר, אני עברתי שעתיים באפליקציה עד שמצאתי מישהי אחת שקראו לה מאי. טוב, אני ממש מקווה. יש פה סיכוי, צמחי, יש לך 60 דקות, הכל טוב, את רק בהתחלה, תביני. ואני מזכיר, יש לנו את הצופים כאן. דברי איתם. בן השדכנית, או נהיה שדכנית. הם כאן, לא, אני בשביל הקהל, בשביל התוכן, את מבינה, הם איתנו, הם מחבקים לי. אתה לא כאן כדי למצוא לי אהבה. חוצפן. בוא נמשיך. היי. היי. היא העבירה אותך. למה הם מעבירים אותי? היי. הופה. היי. סבבה. בן כמה אתה רק? בת כמה את? 20. טוב, אז אני 20 פלוס. סבבה. חדר מגניב, מה זה? איפה את נמצאת? חדר מגניב? לא יודעת. שיקרא מה שכתוב. אנחנו פה באמצע ולוג. ולוג של? אני מחפשת אהבה מסתבר באומיגל. בואו נה, בואו נעבוד לך. איך קוראים לך? רומן. איך? זו פעם ראשונה שאני מדברת באפליקציה הזאת, וזה ממש מוזר. אוקיי, מאיפה אתה? אני מנתיבות. נתיבות. איפה זה נתיבות? מספר טלפון, אני רוצה מספר טלפון. אני מהמרכז, אני כאילו אזור. טלפון, טלפון. רגע, חכה אתה עם הטלפון, תכף אני אביא. הוא שומע אותך. הוא שומע אותי? כן, טוב, אז... טלפון? כן, תביאי את הטלפון. רשום. 48. טוב, אז אנחנו נדבר, וביי בינתיים. זה היה כזה מביך! וואו! נכון, אמרתי לך? תראה איך אני אדומה. זה הכי מביך בעולם. הוא חמוד ממש. תקשיב, הוא היה חתיך. והוא חתיך, אבל הוא מנתיבות. ממש רחוק. זה רחוק לי. אני מבסוט רצח, יש לנו בן אדם ראשון. כן, יש. בהצלחה. וואו! היי! יואו! יואו! שלום! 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 היי בנות! יואו! אגע, היא בחדר של בנזיני ואני גר ברחוב שלכם. מגניב! מה קורה? בסדר. מה העניינים? בסדר. למה אתה בשוק? בסדר. הכל בסדר? בסדר. היי. מה המצב? מה קורה? בנזיני! היי. למה אנחנו רואים רק ידיים?
הוא מנגן נורא יפה, חבל שהוא לא מדבר. איפה החתיכים? מקווה שנמצא עוד מישהו, בינתיים יש לנו מישהו אחד. בן, אולי באמת כדאי שתוריד את המצלמה, רק שלא יראו את הבנזיני, כי כולם מתלהבים מזה שאני בחדר של בנזיני במקום לדבר איתי. צודקת, מחילה. היי, מה קורה? יכול לצלט אותי? כן. יש פה הרבה אנשים מוזרים, מטרידים. טוב, סרוש, חיים שלי. חצי מהבלוג עברנו. אז אולי אתה תביא לי מזל. אולי אתה תביא לי מזל, זה מאכזב. מה את חווה כרגע? בא לי לבכות. אין חתיכים, וכולם או ילדים או ילדות. הוא גר ממש רחוק, ואמרתי אולי נמצא משהו קצת יותר קרוב. שנמשיך? יאללה, בוא נמשיך. רון, תן לי מזל. שייתן לי מזל. מזל! תחזיקו לי צבעות. קבלי מזל. היי. היי. מה קורה? מה שלומך? טוב, סבבה. רק בני כמה אתם קודם? אנחנו 121. אה, סבבה, מגניב, אני 20. ואיפה את? אני מאזור. ואתם? אתה? אני גר בבת ים. אה, בת ים קרוב. איך קוראים לך? אופק. קוראים לי שרה. מה את עושה בחיים? מה אני עושה בחיים? אני שחקנית. באמת, איפה? כן. תיאטרון. כרגע אני כזה מנסה להיכנס לטלוויזיה, אני עושה יוטיוב, אני עושה טיקטוק, אני עושה כזה תוכן. אז מה אתה אומר שאולי תביא לי את המספר ונדבר בטלפון? יאללה, בסדר. יאללה, מדהים. אז דקה אני רושמת. לתת את המספר שלי? מה זה? לתת את המספר שלי, אבל היא רוצה שאני אצא לדייט, אבל זה מצולם. מה, דייט מצולם? לא. שווה, מה? אבל עכשיו תעלה את זה ליוטיוב. טוב, זה כשאולי מתפתח. למקום לא כזה. שרה, שרה. שרה, מאיפה? יאללה, 054. יש, יאללה, 054. שרה, תראי שזכית, שרה. יאללה, חברים, ביי, אנחנו נדבר. וואו, זה האינטנסיבי. זה הקשוח, אבל תקשיבי, את צריכה לתת להם מרגשה בטוחה, כאילו את בסוף, בסופו של דבר, את תבחרי באמת עם מי לדבר. מה קורה? היי. היי. היי, מה שומך? טוב, מה אימי? ברוך השם, אין תלונות. בן כמה אתה קודם כל? 20. אולי נעבור לדבר בטלפון? יאללה. באפליקציה זה יש לך מספר. תרשמי, 055. רגע, סבבה, רק מה השם? לידור. לידור. יואו, תקשיבו, זה הולך לשרה ממש טוב. כן, יש לי מספר והוא גם ממש חמוד. השתיים הקודמים הם יותר חמודים, ובכנות הראשון היה הכי חמוד עכשיו. רומן, אני רוצה דייט עם רומן. אני גם. כאילו בשבילך, כן? הוא חמוד כל כך. אבל נתיבות, אחי, למה אתה גם בנתיבות? כפרה עליך. יאללה, בואו נמשיך. חבל, בואו נמשיך. אבל בינתיים יש לי שלוש מספרים של שלוש אנשים ממש ממש חמודים. שתי ציפורים ככה. וואי, טיבי, חייב לעשות את המשחק הזה איתך. איזה משחק? אם אני מנחש בת כמה את, מביא לי את האינסטגרם. רק בן כמה אתם? 17.5. או, אתם קטנים. אוי, באים עכשיו. חרפה, מה קורה? מה העניינים? מה איתך? טוב. איזה כאן פה? את זה? מה הדבר השום שם? Trust the process, לסמוך על התהליך. יש Trust the magic of me beginning. טוב, שרה סימנה לי כמו שראיתם. סימנתי לו מתחת לשולחן, אתה אומר. אני באמת, יש לך עוד שני מספרים להשיג. כן. יאללה. בהצלחה חיים שלי. אימאלה, בוא נעשה מזל. שלום. שלום. אבל שרה עם בנות. אז העברתי. עוד שאין לנו בעיה גם עם בנות. היי. וואו, שר אמרה אמירה. מה נשמע? הכל טוב. פניי לשלום. היי. או, שמעת? רגע, ראיתי אתכם כבר. כן, תקשיבי. אנחנו באים אלייך, טוב? אנחנו באים לבית של בנזיני. בבקשה, תעשו את זה. שלום. לייב ביוטיוב? אני גם לא בלייב. אנחנו גם מצלמים סרטון ליוטיוב, אבל. בן כמה אתה? 16. אתה קטן. קטן? יותר גדול ממך זה בטוח. לא בגיל, בגודל. יכול להיות. יכול להיות למה יש תחזור, לא הבנתי. מה קורה יותר? הוא לא מסתכל על הכביש בכלל. בן כמה אתה רק? 24, בת כמה? אבל חכי, יש לך את רומן, ורומן הוא... תקשיבי, הוא... גם אופק. אנחנו נביא אותו לבלוג. אם אתם רוצים שרומן יגיע לכאן, תנו פה ביג לייק לסרטון הזה. אבל גם אופק. היה ממש חמוד. בבקשה שיהיו פה חתיכים וחכמים, שיעשו משהו טוב עם עצמם, שסיימו צבא. היי, שוב. רומן החזר. נו, איפה לב? סבבה. מה, את רווקה? מחפשת באמת מישהו פה? כן. בוא'נה, איזה מגניב, לא ציפיתי לזה. באמת? תראי איך את נראית, למה את רווקה? אוי, תודה.
למה אני רווקה? לא יודעת, כי ככה יצא ו... אתה יודע איך זה, למה אתה רווק? זה אצלך ממש לקראת קשר. כן. טוב, אז תכף אני אשלח לך הודעה, אנחנו פשוט צריכים להמשיך כאן ואנחנו נדבר. אני ידעתי שרומן זה הייעוד שלך, שרה. תגידי את זה מה. תראי איך את מצביקה, זה לא יאמר, רק רומן עושה לה את זה. רומן, אם אתה רואה את הוולוג הזה איכשהו, תדע שאני שרוף עליך. הוא חתיך. הוא נראה טוב, הוא מנסה לפתח איתך שיחה. חשוב לי לציין, אני פשוט אומרת פה מלא שאני מחפשת חתיכים. תהיו גם חכמים. היי. עוד הפעם. שוב. תוכן לא חינוכי, באמת. מה זה? יו. למה הורחקתי? הורחקנו מהצ'אט. למה הורחקתי מהצ'אט? למה היקום לא רוצה שאני אמצא אהבה? הייתה פה בעיה רצינית. צריך לקרוא לה דיקטטור. 3, 4, ו... דיקטטור! הוא לא נורמלי. יש תקלה רצינית, אה? מישהי דיווחה על... דיווחו עליי. לא. אי אפשר להמשיך? לא. אי אפשר להמשיך. מישהי דיווחה עליי. אבל חכה, יש לנו מישהו בשם רומן, אוקיי? הוא קפץ לי 3 פעמים בערך. שרה מסמיקה ממנו, ברמות, כאילו. כי הוא חמוד, הוא מחמיא למלא. סולטית בי רומן. אני עדיין אבל בדילמה בין אופק לרומן, כי אופק היה יותר חתיך בעיניי. בואו נעשה ולוג שאת מתקשרת לכל אחד מהם ועושה פייסטיים דייט שלם איתו של כמה דקות. אוקיי. ואז בוחרים אם יצאת לדייט פרונטלי. יאללה. וואו, נהיה פה פורמט. טוב, יש לנו את זה. יאללה, יש לנו את זה. יאללה, תעשה סגיר. יאללה, הצלחה, יופי. לא, אני ולא שרה יודעים איך לעשות סגיר. טוב חברים, אז זה היה הוולוג של היום. שרה כמעט מצאה אהבה, יש לה 3 אופציות סך הכל. רומן, זדור וסתם. רומן. רומן, אופק ולגל זדור. הבנת? סגיר טוב מורכב כל שני לחמישי ולוג. אז יש לנו את הבדיחה, עכשיו השמות שמופיעות כאן, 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 כאן על המסך, וכל שני וחמישי ולוג. יאללה ביי. הכל בגלל...